לומר זאת עוד פעם, ספחת, מהר? ספחת עמדי. זו לא עברית, יש בגופרית. איך זה הספקת, גברתי לוברית? כל כך מהר עברית ללמוד. איך? באולפן פשוט מאוד. אולפן שלמה? ככל האלף. לומדת פה בשיעורי ערב. אומרים זאת להעיר כדאי לך, שיש פה רק שיעורי לילה. ואתם נראה מיהר, להירשם אבל אחד. שאי רגליים חיש הצידה, הצלול שומעים פירניגה. איזה הילו, איזה קופה, וכמה בוך, ממש אימה. השמן זה פסולת, הדבש אינו פצוף, ואיזה ראש חרפולת. זה שפוף, פרצוף הלוח, אף כפוף, פולש אף רומח. שגם בתוך ארמון המלך לשון חורצים כמו בשוק. כך בדיוק ולכבדך בציפורני האדומות, את זאת לשום על פרצופך כתוב בכתב החרטומות. גם לי חי כל שר בסגל, עוד יש ציפורן יד ורגל. אהה, לאט לך בלי רגליים, לא דווקא עם כל השתיים. אני אפרוץ כן הר שיחור, אך לא ירדני סוף אחור. בצל קצוץ, יקם ובגל חושחש חמוץ, זה לא נדבקת. היי, זה הילום, היי, זו קומה, וכמה בוך, ממש אימה. השמן זך בסולת, הדבש ונופת זוב, ואיזה ראש חרפלת, ואיזה בושה כמו פרצוף הלוח, אף כפוף, נו נשאף רוח. כדאי לך אם תקשיבי לי, פשוט מראי להסתכל. עוד יש הבדל גדול בינתיים, ביני ובין תנין מצרים. ראיתי תנין בנילוס, והם יפים ממך אפילוס. איני רוצה לקרוא שמות, אך יש חיה כזו גמות. שפת המלך כאן בין שתינו, לילי בא כמו של רבינו. איזה הילוס, איזה הכל.